חיי נגמרו בגיל 21. חיילים שהגיעו מקצוות עולם, מאוסטרליה, הודו, נפאל ואפילו ניו זילנד כמוני, לחמו בצד האימפריה הבריטית ושמו קץ ל-400 שנות אימפריה עות'מאנית באזור פלסטיני. את כל הקרבות האלה שרדתי, ודווקא חודש לאחר שתמה המלחמה, דפק מלאך המוות על חלוני. אחרי 4 שנות לחימה, רק רצינו הביתה. המפקד הבטיח שבקרוב נפליג חזרה. When they camped at Surafend, some of the men visited the graves of their comrades who had been killed in an action, and they found that the bodies had been exhumed and the clothing removed. They were in the mood to almost kill Arabs on sight. And one night, one of the men, while sleeping in his tent, awoke to feel something moving under his pillow. And he found that this was an Arab arm coming in from outside, seeking to find whatever valuables he might have under his pillow. כל חיי היו בקיטבג הזה. ערכת הגילוח, המקטרת שלי, התמונות, המכתבים והיומן. רדפתי אחריו בכל כוחי. הכיתי בו באגרופים חשופים ושנינו התגלגלנו על האדמה. אבל לא ידעתי שהיה לו אקדח. מותי נקבע ב-1:40. בלי מפקד, חבריי ניו זילנדים והאוסטרלים עקבו אחר העקבות בחול עד לסרפנד. אז קיטרו את הכפר והודיעו כי עד שיגיעו המפקדים לחקור את מותי, אין יוצא ואין בא. חקירה קצרה קבעה כי אין מה לעשות, והמפקדה הורתה לחיילים להתפזר מיד. אובדן אחד מחבריהם לנשק מידו של בן גזע לא בזו היה פשע המחייב ענישה מיידית. הם חשו אחוזי נקם על הרצח ופעולות ביזה חוזרות ונשנות מצד הבדואים. The men decided to take it into their own hands. 200 חיילים מכל יחידות המחנה נכנסו אל הכפר. נשים וילדים קטנים הורו להתפנות מהכפר. בעלי הבין את הסכנה כנראה, והורה לעלי להתלבש בבגדיי. ניסיתי לשכנע אותו להתחפש גם, אבל לא היה זמן. יצאנו מהבית בלעדיו, וברחנו. ואז החלה ההשתוללות. הם נטלו את העלות, הקלשונים והרובים בידיהם, והיקו את הגברים עד אובדן הכרה. בין 40 ל-140 גברים נרצחו, איש אינו יודע בדיוק כמה. קיבצתי מיד 13 משוטריי וכמה מניצולי הכפר, אבל כשהגענו, כל הכפר כבר היה בלהבות. לא היה זכר לאף חייל בכפר או בסביבתו. ביקשתי שיזעיקו סיוע רפואי לגברים הפצועים. בשולי הכפר הצטופפו יחדיו אנשים עם ילדיהן. בימים הבאים המפקדים הכריזו עוצר יציאות, וחבריי נדרשו לספק תשובות. הם לא שיתפו פעולה. אנשי הכפר פחדו ולא הצביעו על איש. הגנרל אלנבי ציווה לכנס את האוגדה. היו ימים שבהם הייתי גאה בכם, אולם היום אני מתבייש בכם. אתם לא יותר מאשר אספסוף של פחדנים ורוצחים. War was a shocking thing. And I never want to talk about it. I was so dirty scrapes with that. It's shocking. Just what men will do. Get cracking.